עבודה לא טובה על הרצפה. יאללה, יפתח. יפתח עם כניסה מרשימה פנימה, הייתי אומר. זה יפתח? נכון. Good conversion. What a remarkable conversion. איזה יופי! יופי של טאקל! סיבי, יאללה! איתו! על כדור, נגד! יופי, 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 עווד!
What a try it is. עכשיו מגיע למדת הביתה כדי לאפריקן קצת מים אפריקה נושם לו זה ביתה מוצלחת לא קריכתי? טוב. יונתן, אתה מרוצה? יונתן, אתה מרוצה כרגע? יופי, יופי. מי שפו? מי שכן? מי שפו? הם ששם בין 5-8 בלי מספר. יופי זל! תחזור גם יתקיר יופי איפה אתה? יופי! יופי! יאללה!
ועל הספסל, תגיד להם שצילמתי אותם. תגיד להם שצילמתי אותם. תגיד להם שצילמתי אותם. תגיד להם שתגיד לו. תגיד לו עכשיו, אני רוצה לראות. איזה יופי של הגנה, אומרים. ישראל באו לעבוד. עם כובע ובצל. לא. שמאלה עד הסוף! יופי! הסוף! Construction! לא יודע. מנה מי שנכנס. יש לנו הגנה טובה, כן. הסליחה טובה, פשוט לא היינו כי מגיעים אותם. הרבה זמן לא התקפנו. מיטב משהו. פה הפרעות של כלב. כלב שחור נכנס למגרש. סמק. What a kick it is! Shalano. Oh, you joy! יופי, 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 יופי
נפל, נפל פנימה. איתו, איתו, הוא לבד! ראש! יוטם פעם שולמן עולה למגרש, הלאה שולמן עולה למגרש במשחק הבכורה שלו, במשחק רשמי משחק נבחרת ישראל, יש לו הרבה גובה. הלאה אוהד, זה אוהד? על הבן חוי תודה רבה איתו, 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 רוץ, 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 רו